סליחה על ההפרעה. היידי, יש לך טלפון מאמא. בשבילי? האם את רוצה שהילדה שלך תגדל בעולם של דממה? היא מגוננת על אמא שלה כל הזמן. הם נולדים לתוך התפקיד הזה. בקשה להוצאת ילדה ממשמורת האם עקב חוסר מסוגלות הורית. מדובר פה בתינוקת בת 3 חודשים, היידי פסקל. מדוע את לא מוכנה לתת לבת שלך הזדמנות לגדול במשפחה יציבה ותומכת? אבל היא לא רוצה למסור את הילדה. אז היא תמסור אותה, בלי לרצות. לא רציתי שתישארי לבד. המוגבלות שלה היא אך ורק בראש שלך. אמא מגדלת את הבת שלה, לא עם האוזן, רק עם הלב. היא תהיה בסדר? הטלפון? זאת לא אמא שלי התקשרה. אמא שלי חירשת.